אהלן חברים, ברוכים הבאים לעוד פרק של בוחרים נדל"ן. הפעם אני רוצה לעשות סרטון על אתר צנסוס. זה אתר מפקד האוכלוסין של ארה״ב. אנחנו ממש ניגע שם בסעיפים החשובים, ואנחנו נראה מה כל דבר אומר. טוב חברים, בואו ניכנס ונראה את האתר הזה, census.gov, quick facts. האתר הזה הוא בעצם... מידע, יש פה מידע סטטיסטי רשמי על האזורים, כמו, אז אתר מפקד האוכלוסין האמריקאי, הוא מקביל ללשכה המרכזית לסטטיסטיקה בישראל. זה מה שאנחנו נתחיל לעבור פה, אנחנו קודם כל ניתן, נראה את הדוגמה על ארצות הברית עצמה, ואז אנחנו נכניס פה שתי ערים, ונתחיל לראות, לשוות ביניהן, ממש בקצרה. אז ככה, בוא ניגש לזה. קודם כל, ארצות הברית, כמות האוכלוסייה, כיום בהשערה זה 327 מיליון תושבים. אם אנחנו רוצים לפתוח ולהבין את ההגדרה של מה זה אומר תושב, אז אתם יכולים להיכנס לפה ויש לכם פה את ה-definition של מה זה אומר שזה מוגדר. הדבר הבא שחשוב להסתכל עליו, שאני מסתכל עליו, זה Population Percentage Change. מאפריל 2010 עד יולי 2018, אפשר לראות שיש שינוי של 6%. מה זה בעצם אומר? שיש הגירה חיובית לארצות הברית של 6% בטווח השנים הללו, בממוצע. בואו נעבור לקטגוריה הבאה, שזה על גילאים ומינים. מתחת לגיל 5 יש 6.1%, מתחת לגיל 18 של 22%, מעל גיל 65 זה 15.6, מבחינת נשים זה אחוז הנשים בארצות הברית. בואו נעבור לגזעים, יש פה לבנים, כאלה שחורים, אפרו-אמריקאים, אמריקאים אינדיאנים, אסיאתים, הוואים, כאלה שיש להם, שהם מכמה גזעים, היספנים, לטינו, וכמו שאתם רואים פה, יש פה איזה קטע מעניין, יש פה white alone, not Hispanic or Latino percentage. שימו לב, יש פה 76% שהגדירו את עצמם קודם כל לבנים, ואם אנחנו נכנס פה כדי להבין מה זה אומר, אז אנחנו נראה שמדובר פה על אנשים שהגיבו בסקר, הרי הם כל שנה מקבלים סקר שהם צריכים למלא, אם הם לא ממלאים אגב הם מקבלים קנס, אז כשהם מילאו את זה, אז הם הגדירו את עצמם כלבנים, אבל לא היספנים או לטינו. אז זה גם מאוד מאוד חשוב. אז שימו לב שאלה שהגדירו את עצמם לבנים זה 76%, אבל אלה שהגדירו את עצמם לבנים שהם לא היספנים ולטינים זה 60%. קצת על האוכלוסייה, ממש, ממש בקטנה גם רשום פה, וטרנס, האנשים שהם אחרי צבא, משוחררי שירות צבאי. יש לנו פה את אנשים שנולדו מחוץ לארצות הברית, foreign born, בטווחים של 2013 עד 2017, 13.4%. בואו נעבור לבתים. מבחינת מגורים, housing units, מה זה אומר בעצם? בואו נסתכל על זה. יש לנו פה 137 מיליון כאלה, שזה בעצם... יחידות דיור, אני קורא לזה יחידות דיור, שזה יכול להיות בית, זה יכול להיות דירה, זה יכול להיות בית מתנייד, זה יכול להיות כמה חדר, בית שהוא חולק למספר חדרים, וכל אחד בעצם יש יוניט. אז זו הכוונה, שיש הבדלה. אז בכמות יחידות הדיור יש 118 מיליון, כמו שאתם, סליחה, 137 מיליון. הדבר הבא שהוא חשוב גם להסתכל עליו, זה כמה מתוך כל היחידות, כמה מתוך היחידות הדיור האלה, כמה מי שגר בהם, הם הבעלים עצמם של אותו נכס. שימו לב, זה נתונים מ-2013 עד 2017. זאת אומרת, מתוך כל אלה, 63% גרים בהם הבעלים של הנכס עצמו. מבחינת החציון וערך של אותם בתים, זה בערך 193 אלף דולר, זה דברים שאני לא מסתכל עליהם, רק כדי שיהיה
באמת תבינו את זה. אפשר להסתכל על החציון של כמה הבעל הנכס משלם, שהוא כולל את ההוצאות משכנתה וכל מה שנלווה לזה, ביטוחים וכדומה, שזה בעצם כמה החציון בארצות הברית. פה אפשר לראות את החציון של הסחירויות, בין 2013-2017, זה החציון, 982. Building permits, זה כמה אישורי בנייה התקבלו בשנת 2017, אז זה הכמות, זה מיליון 281.